finishing. How much you want? Okay. I'm not calling you. על צמחייה הפורחת אל הרפואה, ומה עכשיו זקוק הנפח. מבוא לצמחי מרפא. הקדמה, לימוד צמחי מרפא השימושיים ביותר, על פי חלוקת לקטגוריה שנון מול הבנה, כלים ברפואה הסינית העתיקה. דיקור, צמחי מרפא, זונה, מגע, טעינה, שיאסיו, תנועה, טייצ'י. מהלך הקורס וחלוקת הסילוס, לימוד הצמחים על פי שייכות לקבוצות, מבוא וסיכום לכל הקבוצה, סיפורי מקרה וכן ארבע מבחנים השנה ומבחן מסכם. בכל קורס שאני אתן יש את המבנה הזה והקונטר אינדיקציות מול המחלות המערביות השונות. לימוד של צמחים בהתאם להצגת הספרות המקצועית המומלצת שלי על פי החלוקה של ABC, A כל התפקודים, B, הקטגוריה ותפקוד העיקרי, C, לזכור קטגוריה. לימוד דרך שינון והבנה, שימוש בדימויים, שירים, כתיבה אינסופית, טלוויזיה, כרטיסיות, צבעים שיבדילו בין הקבוצות, וכל דרך אחרת שתעסוק בלימוד. זה קשור לקוגניציה. הרבה מאוד אצלי בשיעורים קשור לקוגניציה. ועכשיו אני מצלמת משהו. התפתחות הרפואה הסינית העתיקה. הרפואה הסינית צמחה מתוך התבוננות בטבע ובקוסמוס והבנת הכוחות הפועלים ביקום. יש לה בסיס פילוסופי רוחני. יש בה אסכולות שונות ובתי ספר שונים. זו רפואה בת 5,000 שנה שממשיכה להתפתח גם היום. יוצאים מחקרים, יש מחלות חדשות בעולם, יש אתגרים חדשים, מתגלים שימושים חדשים לצמחים. כדי להתחיל לדבר על צמחים צריך לחזור להיסטוריקה, לספרות הקלאסית שכל הרפואה היום נשענת עליה. בראשית הייתה הרפואה הסינית שונה מאוד מהרפואה הסינית הנהוגה כיום. שונה בדרכי הבחנה וטיפול. זו הייתה רפואה שבטית עממית. הרופא נקרא שמן, וגורמי המחלה נתפסו כשדים, אורחות, הוטלו כללות וכשפים. הטיפול היה על ידי תקסים לסילוקם. גם כיום לתקסים ולריטואליקה השונה ולריטואליזם יש הרבה מקום וכבוד. השימוש בצמחים היה אחר ממה שבו היום. למשל, השימוש ברוגווה, הקינמון, קליפת עץ הקינמון, סינמון, מפני שלאיכות הארומטית יוחסו כוחות של סילוק ארוחות. ככל שהבנת הגוף האדם התפתחה, נזנחו השדים והרוחות, עשיו כמובן במערב, הדוגל כיום במחקר מדעי. רושי ער בימפה. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. וככה אני חיה ומתקיימת היום. אני בונה המון לימוד, רובו אונליין, מצולם, אני מצלמת היום המון בעצמי ואותי מצלמים. וזה מאוד מרכזי כאן. אני אשאיר לך את זה במקום אחר שזה לא יגבל, אולי במה אם אני אשים. ברשותך? Thank you.
שמתי פה. ועוד דרך על התק, כמובן. אני צריכה להתלבש עכשיו. יש לך בקשה אחרונה? את תרצי שנשאר עוד קצת? אז בסדר. מה עוד? מה שלומך? בסדר.